משחקי מילים למתחילים. צרי סגול. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. גרב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. שלג, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. כלב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. בטן, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. חרב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא. נבט, זו המילה. נפלא. מצאנו מילה ועוד מילה. כעת נסו מההתחלה. אתה קורא נפלא, צרי סגול. שטותיות, צרי סגול, שטויות באותיות. כתבה ריקי זקן. טוב לקרוא בקול מילים עם צרי וסגול. ארז פתח את הברז. בן גרב גרב. גרי אכל גזר. דקל מצא דגל. הידד לדגל ישראל. ורד קפצה בחבל. זברה צוחקת. חרמון צייר הר. טבע
ונהר. ילד שר. כלב רץ נובח. לב שמח. משי בא לבקר. נסלי התעורר. ספי בא מהר, נתן עצם לכלב, פרח לילד, צדף לעץ. קשת בשמי תחלת, רגב יבש באדמה. שמש במרום, תצא לשלום. משחקי מילים סגול צרה. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה. לכתוב. יפה מאוד. זה נפלא. ארז. ארז, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה, לכתוב. יפה מאוד, זה נפלא. ברז. ברז, זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה. לכתוב. מה יצא לנו פה? גרב. גרב. יפה מאוד. זה נפלא. גרב. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה. דלת. נכון. יפה מאוד. זה נפלא. דלת. זו המילה. יפה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. אגה. יפה מאוד. זה נפלא. אגה. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. ורד. יפה מאוד. זה נפלא. ורד. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה. לכתוב. ורד. יפה מאוד. זה נפלא. זרת. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. חרב. חרב.
יפה מאוד, זה נפלא. חרב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. טנא. נכון, יפה מאוד, זה נפלא. טנא, זו המילה. טנא של שבועות, ששמים בפנים ביקורים. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה. ילד. לכתוב, ילד. יפה מאוד, זה נפלא. ילד, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. כלב. כלב, טוב מאוד, זה נפלא. כלב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. לפת. לפת. נכון, יפה מאוד, זה נפלא. לפת, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. מטר. מטר, טוב מאוד, זה נפלא. מטר, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. נמש. נמש. יפה מאוד, זה נפלא. נמש, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. סרט. סרט, יפה מאוד, זה נפלא. סרט, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. ערב. ערב. יפה מאוד, זה נפלא. ערב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה. בסל. פסל. הצלחת, יפה מאוד, זה נפלא. פסל, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? מצאת? יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. צדף. צדף. יפה מאוד, זה נפלא. צדף, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. רגל. קרש. קרש. יפה מאוד, זה נפלא. קרש,
והמילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? רשת, נכון. יח, טוב. מילה נכונה לכתוב. זה נפלא. רשת, נכון. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? שקר. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. שקר. יפה מאוד. זה נפלא. שקר. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. תרד. תרד. יפה. יפה מאוד. זה נפלא. תרד. זו המילה. כל הכבוד. תרד זו המילה. עכשיו נתחיל מההתחלה. תודה שעזרת לי, רון.